هيا معي لا שלג על ה... אה, בואי, נעף פיצה. מה זה, זה בא עם שערות. בואו תראו איזה יופי על השולחן. איזה פספוסים. איפה? יואו! בוא תרקוד על השולחן, כאן תעשה את צביעות רגליים. טלי, שומע, נהיה לי מתוך הפיצה. רגע, עבור! תעלי פיצה על השולחן שתעשה צבות שקויות אצבעות. יופי פיצה, תלכי, תלכי. בוא לפה, בוא לפה. אני רוצה לעלות. אבל תהיה חולה.